קונה דירה בישראל. סיימתי שש שנים בטכניון לעזאזל, בירמנתי, מלצרתי, מחרתי בגדים, הפסקתי גם לקנות אוכל ובגדים. שנתיים אספתי זבל בחדרה, תרמתי 400 ליטר זרע, תרמתי דם וכליה אחת, מחרתי את אחותי לזוג בצרפת. באמת שעם כל העבודה אני בסדר, פעם אחת אפילו שכבתי גבר. כל הזמן עושים פה מיסים חדשים, שדדתי בנק הספיק לשש חודשים. כל המאמץ הולך לעזאזל, כי עדיין לי דירה בישראל. מתי השם ישמור מתי לעזאזל, מתי תהיה לי דירה בישראל. יאיר פקה פקה, יאיר פקה פקה, הבטחת להוריד את המאמי המדפקה. יאיר פקה פקה, יאיר פקה פקה, שוקל כבר לעבור בוליביה עם אלפקה. יאיר פקה פקה, יאיר פקה פקה, הבטחת להוריד את המאמי על הדירה. יאיר פקה פקה, יאיר פקה פקה, בינתיים אני גר כמו כלב בשדרה. חלונות חורקים והדלת ישנה, גר ממול חרי הנרקומני בשכונה. גר עם הקקים והצנרת כאן שבורה, אני והחתול מתחלקים מסחר דירה. הציעו לי לקנות וילה במונאקו, בכסף שכאן יספיק לבלדה באקו. וילה בלונדון לה כמו דירה ברמת גן, בית בפריז כמו חדר מדרגות כאן. איך אפשר לממן פה דירה? יאיר תן לי איזה ג'וינט, אני רוצה להירגע. הבטחתם לדאוג למעמד עד הביניים, במקום זה קיבלנו מכם רק זה. יאיר פקה פקה, יאיר פקה פקה, הבטחת להוריד את המאמי המדפקה. יאיר פקה פקה, יאיר פקה פקה, שוקל כבר לעבור בוליביה עם אלפקה. יאיר פקה פקה, יאיר פקה פקה, הבטחת לדאוג למעמד הביניים. יאיר פקה פקה, יאיר פקה פקה, לא ירד המאם ולא נעליים.